ויהי. ותמות שרה נקרא השבת בקריאת ארבע, אי חברון בארץ כנען. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שם הפרשה, חיי שרה. מדובר על מיתת שרה. אומרת הגמרא בחולין דף זין עמוד ב', צדיקים במיתתם נקראים חיים. גם הפרשה האחרונה של ספר בראשית, פרשת ויהי, ויקרבו ימי ישראל למות, בפרשה כותבת לנו התורה את כל העניין של הקבורה של יעקב אבינו והליווי שהיה. שם הפרשה איך? ויהי. צדיקים במיתתם קרויים חיים. למה? כי אחרי הפטירה של הצדיק הכוח שלו גדול. למה הכוח שלו גדול אחרי פטירתו? כי אז הוא חי חיי נצח. כיוון שהוא חי חיי נצח, ממילא הכוח שלו נהיה גדול פי כמה וכמה. זה בעצם הפשט הפשוט, למה צדיקים במיתתם קרויים חיים. אבל יש הסבירו בדרך אחרת. צדיקים במיתתם קרויים חיים, איך כתוב בגמרא? גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם. אז הקריאה ככה, גדולים צדיקים במיתתם יותר, פסיק, למה? מבחייהם. אחרי שיש לו 70-80 שנה, מלאים בתורה, מלאים במצוות, מלאים במעשים טובים, שאתה מבקש ממנו איזה דבר, והוא נמצא בשמיים, הכוח שלו פי כמה וכמה, למה? יש לו קבלות, יש לו דברים שהוא עבד עליהם, האוצר שלו למעלה מלא. גדולים צדיקים במיתתם יותר, למה? מה התשובה? מבחייהם. אחרי שיש לו חיים כאלה עשירים בתורה, חיים כאלה עשירים במצוות, עשירים במעשים טובים, מי הייתה שרה אימנו? שרה אימנו, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. כל החיים שלה מלאים בהכנסת אורחים. הרי תראו, אם הבעל אוהב להכניס אורחים, והאישה לא אוהבת להכניס אורחים. הרי כבר כתוב שהאישה עיניה צרה באורחים, נכון? עכשיו הבעל אוהב להכניס אורחים. הוא בא, מקבל את האורחים בלבביות, בשמחה, והאישה עושה כל מיני פרצופים. אז פעם ראשונה אתה יכול להביא אורחים, פעמיים, שלוש, הרי זה מה? עזוב אותי, בשביל מה אני אביא אורחים? אני רב עם אשתי כל הזמן, לא נוח לה, לא טוב לה. אברהם, גדול המכניס אורחים, היה לו סיוע גם כן ממי? סיוע משרה אימנו. בית פתוח לרווחה, בית שכולו חסד, בית שכולו נתינה. יותר מזה, ואת הנפש אשר עשו בחרן, אברהם היה מגייר את מי? את האנשים. שרה מגיירת את הנשים. גולת הכותרת של שרה אימנו מה? שזכתה להעמיד בן שמסר עצמו לעקדה. עד גיל 37 הוא הולך עם אבא שלו, שהגיעו להר המוריה, שואל אותו יצחק אבינו, אבא הכל מוכן, האש, העצים, רק חסר תעשה. מה אומר לו יעקב, מה אומר לו אברהם אבינו? כבודו בעצמו עשה. ילד בן 37, היום לא צריך להגיע ל-37, היום ילד בגיל 10 שאבא שלו יגיד לו דבר כזה, מיותר מלציין מה יהיה התגובה שלו, לא? בן 37 אומר לו, אבא תקשור אותי חזק, שאני לא יזוז, תקשור אותי טוב, שאני אהיה עולה תמימה לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת חולין, חמין ושמן ששחתני אמי בילדותי, זה נתן לי כוח מתי? בימי זקנותי. אם יש ילד שבגיל 37 מוכן למסור את עצמו לעקדה בלי לדבר מילה, ועד רבה, אני אעשה, מצוין, תקשור אותי חזק, שאני אהיה עולה תמימה, זה בא לו מהכוח של מי? זה בא לו מהכוח של אמא שלו. זה בא לו מהכוח של אמא שלו. איך אומר לנו שלמה המלך באשת חיל? קמו בניה וישרוה, בעלה ויעללה. למה אתה מקדים את הבנים לפני האמא, את פני האבא? תקדים קודם כל את האבא. קם בעלה ויעללה, בניה וישרוה, לא, קמו בניה וישרוה, אחרי זה בעלה וילילה. למה? כי בפועל מי מאשר את הדרך של האמא? זה הבנים. אתה מסתכל על הבנים, אתה מבין בעצם מי הייתה האמא. כמו שאומר שלמה המלך בשיר השירים, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן. אם אתה לא יודע מי האישה היפה בנשים, היפה במעשים טובים, תסתכל על הצאן, תסתכל איזה בנים משירה. אם שרה אימנו השאירה בן, בן 37, שמוסר עצמו לעקדה, איזה זכויות יש לה. גדולים צדיקים במיתתם יותר, למה יותר? מבחייהן. כל החיים מחינכה אותו על דרך התורה, כל החיים מחינכה אותו למידות טובות, למעשים טובים.
לכן הפרשה נקראת בשם מה? נקראת בשם חיי שרה, צדיקים במיטתם קרויים חיים. אבל נשים לב, רש"י המפורסם כבר כותב לנו, 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, מה אומר לנו רש"י? למה נכתב שנה בכל פרט ופרט? לומר לך, בת קוף כבת קף. כמו בת 20 היא לא חטאה, למה שהיא לא בת עונשין? ככה גם שהייתה בת 100, מה? לא חטאה שום חטא. ובת קף כבת 7 ליופי. בת קף שהיא הייתה בת 20, הייתה יפה כמו ילדה בת 7. מי יותר יפה? ילדה בת 7 או בחורה בת 20? בחורה בת 20. אז מה זה בת קף כבת 7 ליופי? בחורה בת 20, היופי שלה זה אחרי ששמה על הפנים שלה טיט וטיח, לא? אחרי ששמה משחות, שמה דברים, היא נהיית יפה. ילדה בגיל 7, היופי שלה מה? טבעי. בת קף שהיא הייתה בת 20, לא צריכה להשים לא טיט ולא טיח ולא שום דבר. בת קף כבת 7 ליופי, שני חיי שרה כולם שווים לטובה. אז יוצא לנו ששרה אימנו, גם שהייתה בגיל 100, לא חטאה, נכון? נסתכל על התרגום, שימו לב מה אומר התרגום, ואהבו חיי שרה 127 שנים, שני חיי שרה. נשים לב, בתרגום יש לנו שינוי מהכתוב. בכתוב, במקרא איך כתוב לנו? 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים, נכון? בתרגום לא כתוב ככה, קיצר. ואהבו חיי שרה 127 שנים, לא 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים. ופה אנחנו מגיעים למדרש פליאה. מדרש פליאה שכשמו כן הוא, אדם קורא אותו מיד מתפלא. מה אומר לנו המדרש פליאה? כשמתה שרה אימנו, אדם הראשון התחיל לדבר ארמית. זה המדרש. כשמתה שרה אימנו, אדם הראשון התחיל לדבר ארמית. נפטר כבר. למה דיבר ארמית? למה לא דיבר אנגלית, שפה בינלאומית? יותר טוב, לא? למה לא דיבר בשפה אחרת? ולמה דיבר בכלל? כשמתה שרה אימנו, אדם הראשון התחיל לדבר ארמית. מה הקשר? אז הסבירו ככה. אדם, בעולם הזה, יש לו הרבה תוכניות, נכון? יש לו הרבה תוכניות. אם חשבנו שאדם בגיל 70, כבר הוא מתחיל להכין את העולם הבא שלו, כן? אז אנחנו רואים שאנשים בגיל 70 רק מתחילים לחיות. בן אדם בן 80 נהיה נשיא ארצות הברית, לא? הכל לפניו, נלחם, והשני נלחם, ונהיה מלחמת גוג ומגוג. טוב, אתה כבר בן 78, בן 80, ימי שנותינו בהם כמה? 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. אנשים בפנסיה באים לבית כנסת מוסיוב, יושבים לומדים תורה כל היום. פה אתה רואה אצל גויי הארצות בגיל 70, 80, רק מתחילים את הקרב. יש גם ציירים. אדם בגיל 80 רק מתחיל את הקרב, הכל לפניו. פתאום נפטר האדם באמצע התוכניות שלו, באמצע ההתמודדויות שלו, באמצע הבית שהוא בונה. פתאום הקדוש ברוך הוא החליט לקחת את נשמתו. טוב, מי אומר לו מה תעשה ומי אומר לו מה תפעל. עולה הבן אדם למעלה, כולו בכעס. רגע, אני באמצע העבודה, אני באמצע התוכניות. תנו לי עוד כמה שנים להישאר פה. ישר שהוא רואה שנגמר העניין, למי הוא הולך? הוא הולך לאדם הראשון. תראו לי איפה האדם הראשון, אני רוצה לדבר איתו. הולך לאדם הראשון, מה אומר לו כל אדם שנפטר, הולך לאדם הראשון, מה הוא אומר לו? תגיד לי, למה אכלת מעץ הדעת? בגלל שאתה אכלת מעץ הדעת, מה נהיה? נהיה מיטה, בגלל זה אני פה. אני באמצע להתמודד על הנשיאות עכשיו, מה לקחת אותי באמצע? תן לי, יש לי עוד תוכניות. גיל 100, 110, בסדר. עכשיו אני בן 70, 80. למה לקחת אותי? אני באמצע העניינים שלי. הולך לאדם הראשון, אומר לו, למה לא התגברת? למה אכלת מעץ הדעת? בגלל שאכלת מעץ הדעת, נהיה מיטה בעולם, בגלל זה אני פה. תן לי, יש לי חתונה של הנכד עוד שבועיים. מה עונה לו אדם הראשון? אתה צודק 100%, אני מקבל את ההערה שלך בהכנעה. כמה שנים אני חייתי? 930. כמה חטאים עשיתי? אחד, אכלתי מעץ הדעת. כבודו כמה שנים חי? 80. כמה חטאים עשה? יאללה, לך. אין לך מה לדבר. אתה בא לתקוף אותי, אתה צודק. אני 930, חטא אחד, נכון. אתה 70 שנה, שם ישמור. מכינים לך כבר את הגיהנם, לא? אז כל אחד שנפטר, ישר הולך לאדם הראשון. איפה האדם הראשון?
תראו לי איפה הוא, אני רוצה לדבר איתו, תגיד לי למה אכלת מעץ הדעת. ישר מה הוא אומר לו? אני עשיתי חטא אחד, אתה עשית יותר, אין לך זכות דיבור. כשמתה שרה אמנו, עלתה למעלה. מגיעה שרה אמנו לשמיים, את מי מחפשת דבר ראשון? את אדם הראשון. באה שרה אמנו לאדם הראשון, מה היא אומרת לו? תגיד, למה אכלת מעץ הדעת? בגלל שאכלת מעץ הדעת, נכנסה מיתה על העולם. בשביל זה עכשיו מה? בשביל זה אני פה, אני לא רואה את יצחק, לא רואה את הנכדים שלי, בגללך. מה יגיד לאדם הראשון? אני חייתי כמה שנים? 930. כמה חטאים עשיתי? אחד. עד כמה שנים חיית? 127. כמה חטאים עשית? כלום. כלום. מה עשה האדם הראשון? התחיל לדבר ארמית. מה זה ארמית? זה התרגום. והיו חיי שרה 127 שנים, שני חיי שרה. מאיפה אני לומד ששרה לא חטאה? אני לומד מזה ששרה לא חטאה, נכון? אבל בתרגום אין לי את הלימוד של שרה לא חטאה. למה? לא כתוב לי שנה שנה בכל פרט ופרט. איך כתוב לי? 127 שנים. אז אדם הראשון היה יכול לענות לשרה אמנו באותו מטבע שהוא עולה לכולם. היא לא מסרה דין לשמיים? איזה דין? טוב, זה עניין אחר. בסדר, מתייחסים לזה. בסדר. עכשיו, כותב לנו רש"י, למה נסמכה פרשת חיי שרה לפרשת העקדה? מה זה? ארמית זה התרגום. בתרגום לא כתוב לי שנה שנה, אז אין לי את הלימוד שהיא לא חטאה. אם אין לי את הלימוד שהיא לא חטאה, אז אדם הראשון היה יכול לענות לה מה שהוא עונה לכולם. מאיפה אני לומד שהיא לא חטאה? 100 שנה, 20 שנה, נכון? בתקוף כבתקף. אבל אם אין לי את הלימוד של שנה שנה, אז אין לי את הלימוד שהיא לא חטאה. אז אדם הראשון יכול לענות לה כמו שהוא עונה לכולם. אבל תראו מה אומר לנו רש"י, למה נסמכה פרשת חיי שרה לפרשת העקדה? לפי שעל ידי בשורת העקדה מה קרה? פרחה נשמתה. אני שואל אתכם שאלה. אברהם אבינו הלך לעקוד את יצחק. הלך לעשות מצווה? מצווה קטנה או מצווה גדולה? מצווה הכי גדולה שיש. קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. היה 10 ניסיונות. אבל אחד מהניסיונות מה היה? לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. אולי זה ניסיון קטן, לא? לך אל הלא נודע. יש כאלה הולכים לטייל בלי לדעת לאיפה, לא? בסדר, זה ניסיון. לקחת את הבן היחיד שלך ולשחוט אותו, אין לך ניסיון יותר גדול מזה. קם אברהם אבינו בבוקר, וישכם אברהם בבוקר ללכת לעקדה. הוא הולך, מכין את יצחק, מכין את כל הדברים, בא לשחוט אותו. בא השטן מבשר לשרה שמה? מבשר לה שיצחק עומד, מה, להישחט? מיד פרחה נשמתה. אני לא מבין. אברהם אבינו הלך לעשות מצווה? כן. שלוחי מצווה מה? אינם ניזוקים. איך הוא ניזוק פה? איך הוא ניזוק? בוא נראה. ויותר מזה, מי שרואה בגמרא מסכת שבת, דף קי"ח עמוד ב', הגמרא כותבת שמה, אמר רבי יוסי, יהי חלקי ממה? ממתי מצווה. שאני אגיע זמני למות, אומר לך רבי יוסי, אני אהיה בדרך למצווה, או תוך כדי עשיית מצווה אני אמות. אני לא מבין, איך תוך כדי עשיית מצווה הוא ימות? הרי שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אז אם אתה עושה מצווה לא תמות. נו, אז מה זה, אז מה הפירוש יהי מתי? יהי חלקי ממותי מצווה. אז מה הוא מתפלל? הוא מתפלל שהוא יעשה מצווה בשעה שהוא ייפטר? זאת אומרת, אם אתה אומר לי שהתורה הגון האגנה ועצו למצלה, ודוד המלך כל זמן שישב ולמד תורה, השטן לא יכל לקחת לו את הנשמה, נכון? עד שאיפחי דרגה מיטוטה, עד שעשה רעש עם המדרגה וכו' וכו'. אז אם שלוחי מצווה אינם ניזוקים, למה אברהם ניזוק? למה רבי יוסי אומר יהי חלקי ממתי מצווה? אז זה שונה, בוא נראה. עוד יש גמרא במסכת חולין, דף זין עמוד ב', הגמרא כותבת דבר יפה. מה? כותבת הגמרא ככה, דם ניקוף מרצה כקורבן עולה. מה זה דם ניקוף? דם ניקוף מרצה כקורבן עולה, מה זה דם ניקוף? אדם בא לבית כנסת, בא לעלות את המדרגות, עלה איזה, עשה איזה תנועה לא כל כך טובה, התעקם לו הרגל. שבועיים, שלוש, צריך ללכת לשבת בבית עם רגל קשורה, צריך לעשות לו אחרי זה אולי איזה ניתוח, צילומים, בלגע.
אני לא מבין, אני בא לבית כנסת, מתעקם לי הרגל, התעקם לו הרגל בדרך למצווה, בסדר? מצוין. הרי שבועיים, פחות או יותר, אחלים. לא 100%, הולך ככה לאט. הולך עוד הפעם לדבר מצווה, עוד הפעם מתעקם לו הרגל, פעם שנייה. אותו רגל. אומרת הגמרא, בוא אין ימין, פעמיים הוא קיבל במכה. מה זה נקרא? אם פעמיים קרה לך את הדבר באותו רגל, או פעמיים קרה לך את הדבר באותו היד, זה נחשב לפניך כאילו הלכת והקרבת בבית המקדש קורבן עולה. אדם בונה סוכה, היום כבר אף אחד לא בונה עם פטיש ומסמר, לא? היום יש לך פרסומות, תבנה את הסוכה תוך 45 שניות, סוכה מתנפחת, לא? מי ילך ייקח מסמירים מספר 10 ויתחיל לתקוע כמו פעם? עושים אשריך. רוב האנשים היום בונים את הסוכה או מתנפחת או מסירים את הגג, אבל כל השנים היו בונים עם פטיש ומסמר. אתה בא, בונה, סוכה עם משאבה, מחברים לזה משאבה וזה מתנפח, רק אתה שם סכך, כמו מזרון קפיצי כזה של הילדים, זה סוכה מתנפחת, זה מאוויר, גומי ואוויר, אתה ממלא אותו באוויר, כל השבוע, כן, משהו. כשר למהדרין, מצוין, מי שהולך בדרכים זה מצוין בשבילו, כן. בכל אופן, שימו לב, אתה בא, בונה את הסוכה, לוקח את הפטיש, יאללה, מחזיק את המסמר ודופק. פתאום הפטיש נפל לך על מה? על הבוין הימנית. אך, איזה כאבים נהיה לך. אתה מפסיק, הולך שם תחבושת, יורד דם, פלסטר, שם את האצבע בקרח. טוב, ממשיך, אשתך אומרת לך, אדוני, בזהירות, תראה איך אתה עושה, לאט לאט. פעם השנייה בא, עוד הפעם דופק בזהירות, אבל עם כל המרץ שלו לבניית הסוכה, עוד הפעם על הבוין, פעמיים. אומרת הגמרא, פעמיים על בוין הימנית. לאו דווקא ימנית, הוא הדין גם שר מקומות בגוף. ועשית מצווה, דם ניקוף, מעלה עליך הכתוב כאילו מה עשית? כאילו הקרבת קורבן עולה. זה דם? לא צריך דם. העיקר המכה. דם ניקוף, האצבע שלו נקפה הכוונה, או יכול להיות שנצרר הדם בפנים, לא משנה. אני שואל אתכם, אדם בא לבית כנסת, אתה אומר מתעקם לו הרגל, לא? שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתן ולא בחזירתן. איך הרגל שלו מתעקמת? אני בונה סוכה. לא פעם אחד אני מקבל מכה בבוען, אלא כמה פעמים? פעמיים. איך יכול להיות? אני עושה מצווה, שלוחי מצווה מה? אינם ניזוקים. לפני 10 שנים בערך, היה יהודי אחד, היה נוסע בכביש ירושלים תל אביב. פתאום נהיה לו איזה פנצ'ר. טוב. עצר, יש לכל אחד, יש לו גלגל רזרבי, נכון? בא, מוציא את הגלגל, את הגלגל הרזרבי שלו, מה הוא רואה? שזה גם עם פנצ'ר, זה מפעם שעברה הוא לא החליף. מה עושים עכשיו? עומדים, מחכים איזה יהודי טוב שיבוא יעזור לי. והנה, עוצר את האנשים, שעה שלמה אף אחד לא עוצר לו. אחרי שעה, פתאום איזה יהודי חתום, תגיד, מה קרה? אומר לו, פנצ'ר, יש לך גלגל, אני אשלם לך, רק תוציא אותי מפה, אין שום בעיה. עצר את האוטו שלו, פתח את הפגז, הוציא את הגלגל, אומר לו, תשמע, אתה כבר נראה לי הולך להתייבש פה בשמש, לא? כנס לאוטו, כנס לאוטו שלי, אני אסדר לך את הכל. טוב, לקח את המכשיר הזה שמעלה את המכונית, העלה לו את זה, פתאום באה המסעית מולו, הדביקה אותו לרצפה, מת. באים לנחם את הילדים שלו, הם שואלים, אנחנו לא מבינים. נסתרות דרכי השם, נכון? אבל אבא שלנו עשה מצווה או לא עשה מצווה? אף אחד בכביש שעה שלמה לא הסתכל עליו. אבא שלנו עשה מצווה, אומרים הילדים, וזה תורה וזו שכרה. איפה מה שכתוב, שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתן ולא בחזירתן? הנה, עשה, טרח, יגע, לא ביקש כסף, לא ביקש שום דבר, זה מה שמגיע לו? איפה שלוחי מצווה אינם ניזוקים? הוא שליח של מצווה, הוא עכשיו בא לעשות מצווה, הוא בשליחות של מצווה. שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אז מה הולך פה? אז שימו לב, נראה היום יסוד, מה זה שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז אומרים ככה, אדם שבמשך השנה, שבראש השנה, לא נגזר עליו שיהיה לו צער במשך השנה, או לא נגזר עליו שימות במשך השנה, גם אם הוא ייכנס למקום סכנה, ברגע שהוא הולך לדבר מצווה, גם אם הדבר מצווה הזה יהיה במקום סכנה, מה הדין? לא יקרה לו שום דבר. אלא מה? אדם בראש השנה נגזר עליו שכך וכך יצטער.
נגזר עליו שבראש השנה כך וכך יהיה לו צער, כך וכך יזיע, או חס ושלום ימות, יש לו שתי אפשרויות. הוא יכול להזיע בדבר הרשות, איזה מלחמה עם מישהו באמצע הכביש, והוא יכול להזיע למה? יכול להזיע לדבר מצווה. נסביר. אדם נגזר עליו שיפול עליו פטיש 5 קילו על האצבע הימנית שלו. ככה נגזר עליו. יש שתי אפשרויות לקבל את הפטיש. הוא יכול ללכת ברחוב, ופתאום איזה פועל מאיזה פיגום בלי כוונה, ונדחה ידו בגרזן לכרות העץ, ונשל הברזל מן העץ. פתאום הברזל הזה נופל בדיוק על איפה? על האצבע שלו. טוב, יש ביטוח, אין ביטוח, זה לא משנה. קיבל את הברזל על היד או לא קיבל? קיבל. יש עוד אפשרות, כשאתה בונה את הסוכה, ייפול עליך פטיש של 5 קילו, אתה בעצמך, תשים על היד שלך את הפטיש בלי להשים לב. ואז מה אתה מרוויח? אתה מרוויח שכר עצום. למה אתה מרוויח שכר עצום? כי בפועל, אני עכשיו בניתי מצווה, בניתי סוכה, זה דבר מצווה, נכון? ולפום צערה מה? לפום צערה אגרה. אדם צריך להזיע. אתה יכול להזיע בשמחת תורה, אתה יכול להזיע בשוק 4 המינים, אתה יכול להזיע בבנייה של הסוכה, ואתה יכול להזיע לחכות בתור איזה שעתיים באיזה פקק, ולצאת מהאוטו ולהיכנס, ולעשן עוד סיגריה ועוד סיגריה ולכעוס. פה אתה כועס, פה אתה מזיע, פה אותו דבר. תחליט מה אתה רוצה. יש לך אפשרות להמיר את הזיעה שלך, להמיר את החוסר שינה שלך, להמיר את הכאבים שלך, שבין כה צריך להיות לך, במקום שיהיה לך בדבר הרשות, שיהיה לך למה? לדבר מצווה. ומצאתי שזה רבנו יונה מפורש. זה רבנו יונה, אחד מהראשונים, מפורש. אומר רבנו יונה, איך כתוב בפסוק? אשרי הגבר אשר תייסרנו כה, איך ההמשך? מה הקשר בין הרשע לספה? אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ואיך יהיה האיסורים שלו? על ידי מה? על ידי התורה. כבר נגזר על האיסורים, שיהיה לי איסורים בשעה שאני בונה סוכה. כבר נגזר עליי שיהיה לי כאבי ראש, לפחות אני יושב לומד, גם מרוויח עולם הבא, וגם הכאבי ראש האלה הולכים לי מדבר הרשות. ומתורתך תלמדנו, האיסורים שלך יהיו על ידי התורה. פעם דרשתי את זה בשמחת תורה לפני ההקפות, אז היה יהודי אחד, פתאום באמצע ההקפות, רואים אותו, הלך הביא מעיל וצעיף, שמחת תורה חם בדרך כלל, רואים אותו עם המעיל, שם איזה כובע גרי וכולו רוקד, אמרו, דוד, מה קרה? אומר, אני רוצה להזיע הרבה עכשיו בריקודים, אני רוצה שירד לי מהזיעה של כל השנה כולה, אני מזיע למצווה. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, איך יהיה האיסורים שלו? ומתורתך, על ידי התורה. אז אדם נגזר עליו שימות, יש לו שתי אפשרויות למות. אדם יכול למות באמצע הדרך, ואדם יכול למות איפה? בדבר מצווה. מה עדיף? עדיף שאדם ימות בדבר מצווה, למה? לפום צערה, אגרה. זה שאומר לך רבי יוסי, יהי חלקי ממה? ממתי מצווה. למה יהיה חלקי ממתי מצווה? כי אם כבר נגזר עליי למות, עדיף שאני ימות מתי? בדבר מצווה, אני אקבל על זה שכר. אדם נגזר עליו שיהיה לו צער, יכול להיות שהוא יקבל את הצער סתם באמצע הדרך, יכול להיות שהוא יקבל את הצער תוך כדי מצווה שהוא עושה. מה עדיף? תוך כדי מצווה. אברהם אבינו נגזר עליו שיהיה לו צער. מתי אברהם אבינו מקבל את הצער הזה? תוך כדי מצווה. פה אתה לא אומר שלוחי מצווה אינם מזוקים. למה? כי אדם שכבר נגזר עליו צער, עדיף שהצער הזה יהיה לו מתי? תוך כדי עשיית מצווה. מיד אברהם אבינו בא לשחוט את יצחק, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. למה? נגזר עליו שיהיה לו צער. לפחות הצער הזה בא לו מתוך מצווה. ואיזה מצווה? לא מצווה קטנה, מצווה גדולה של העקדה. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, והאיסורים יהיו איך? איסורים יהיו על ידי התורה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, וידבר אל בני חת לאמור. נשים לב, התורה מעריכה לנו הרבה הרבה על העניין של הקבורה. על העניין של המיטה של שרה, מה? שורה אחת. ותמות שרה בקריית ארבע יחבון בארץ כנען. על הפטירה, על הקבורה שלה, מה? כל המסע ומתן עם בני חת, עם עפרון, כמה כסף, לשלם, לא לשלם, בחינם, בכסף. התורה מעריכה הרבה הרבה. מי שרואה גם כן, אצל יעקב אבינו, בשעה שהוא נפגש עם רחל, מה כתוב בפסוק? כן? יעקב אבינו פוגש את רחל, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. למה בכה? כי ראה ברוח הקודש שהיא לא תיקבר איתו. עכשיו אתה הולך להתחתן איתה. מה אתה רואה ברוח הקודש שלא תיקבר איתו? שואלת אותו, יעקב, למה אתה בוכה? כי אנחנו לא נקבר ביחד.
טוב, חכה, עוד לא התחתנו, מה לא נקבר ביחד? יעקב אבינו עם העיניים הצופיות שלו, מה ראה? ראה שהיא עתידה לא להיקבר איתו. בשעה וישק יעקב לרחל, מיד אחרי זה וישא את קולו ויב. שימו לב, יעקב אבינו בשעה שנפטר, מה הצוואה שאומר ליוסף? מה הצוואה שהוא מצווה אותו? ונצאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם, תשתדל רק בקבורה שלי ליד האבות. העניין של הקבורה תופס מקום מרכזי בעם ישראל, למה? כי אנחנו מאמינים במה? אנחנו מאמינים בהשראת הנפש. כיוון שאנחנו מאמינים בהשראת הנפש, מה שהמקובלים קוראים לזה הבלה דגרמה, גם המת מה? גם המת מרגיש קצת. איך אומרת הגמרא בברכות י"ח עמוד ב', אדם שהולך לבית קברות יקפל את הציציות שלו. למה יקפל את הציציות שלו? שלא יהיה לועג לרעש, שלא יאמרו המתים, למחר הם באים אצלנו ועכשיו לועגים לנו. חלה, לא, מת לפני 40 שנה, לא נשאר ממנו לא עצמות ולא כלום. מה זה למחר יאמרו? למי הוא יגיד? אבל אתה רואה שהמת מה? המת יש לו הרגשה. היום אנשים חושבים שקבר טוב, מה זה קבר טוב? אם עושים איזה שיש יפה, לא? עם איזה תמונה, או עם איזה פרחים, או אם יש לנפטר איזה נוף, לא? עדיף בהר המנוחות למעלה, יש את כל הנוף של הכניסה של ירושלים. באים בני עפרון, באים בני חת, אומרים לאברהם אבינו, במבחר כברנו קבור את מתיך. מה זה במבחר כברנו? אל תיקח את שרה, שים אותה באיזה פינה. במבחר כברנו, תבוא תקבור אותה בחלקת גדולי האומה, לא? שם הכל שיש, עציצים, ככה מתאים לשרה. מה אומר אברהם אבינו? חס ושלום, פיגעו לי באפרון בן צוחר, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לא, אשר בקצה שדהו, בפינה, לא רוצה שיהיה לידי רשע. אדם, יש לידו שכן רשע. תראו מרן, בסימן שינסה מכבד, ביורי דעה, מרן כותב לנו, אין קוברים רשע אצל צדיק. אחד רשע, עשו לקבור אותו ליד צדיק. חלל, הצדיק הזה מת לפני 60 שנה, לפני 100 שנה. שים את הרשע לידו, מה זה משנה? אוי אוי אוי, איזה צער עושים לצדיק הזה. אם בא רשע בתוך הארבע עמות שלו, איזה צער גדול יש לו. ומסביר הזוהר הקדוש, אדם יש לו שכן רע בעולם הזה. כמה זה קשה, כמה זה חמור שיש לו שכן רע. איך אנחנו אומרים בתפילה כל יום, משכן רע, מה אחר כך? פגע. אתה רב עם מישהו בבית כנסת, לא טוב, אבל לפחות רק בשבת אתה רואה אותו, לא? אז כל השבוע אתה משוחרר. אבל שאתה רב עם אותו שכן בבניין שלך, ערב, בבוקר, בצהריים, השיחה ואמה. זה אומר מילה, וזה אומר מילה, ואשתו של זה, והילדים שלו, וזה זורק על זה מלמטה, וזה מלמעלה. זה לוקח את הדצח עדש, לשפוך לה עליו, וזה בא לשפוך עליו, לא? ואני פעם סיפר לי יהודי אחד, היה לו שכן, עושה לו הרבה זמן צרות. שניהם היו שונים אחד השני, הרבה זמן, כמעט איזה 15 שנה. יום אחד הוא שמע שיש את הסגולה לקחת את הדצח העדש של ליל הסדר ולשים בדלת של השכן שיברח. אומר הרב, אני מספר לך משהו אמיתי. מה? חיכיתי כל כך הרבה להגיע לליל הסדר. עד שעשיתי דם, צפרדי עקינים. אני יוצא לשפוך את זה על הדלת שלו, אני פוגש אותו גם כן עם הדצח העדש בידיים שלו. תגיד לי, איפה אתה הולך? הוא אומר לו, לאיפה שאתה הולך? אתה בא לשפוך לי? גם אני בא לשפוך לך. הוא אומר לו, עד מתי נריב? זרוק את הכוס, גם הוא זרק את הכוס, התחבקו, התנשקו, הסתדר העניין. אתם רואים, זה יכול להיות גם דברים טובים. יש לך שכן רע בעולם הזה, משכן רע, מפגע רע. אתה יודע מה? יש לך שכן רע קשה מאוד. אתה סובל, אתה מצטער, יש לך אפשרות להתפטר ממנו. מה? תעבור דירה. כמה שזה נשמע קל, מה זה תעבור דירה? תעבור דירה. אתה עובר דירה, יש לך שקט. לא בטוח שבדירה הבאה לא יהיה לך שכן רע, אבל לפחות מהשכן הרע הזה, מה? מהשכן הרע הזה התפטרת, לא? חזק וברוך. אומר הזוהר הקדוש, אדם שיש לו שכן רע בעולם הזה, שכן רע בעולם הזה יכול להתפטר ממנו. אדם שיש לו שכן רע ליד הקבר שלו, מה? לא יכול להתפטר ממנו, לא יכול למלות ממנו. במבחר קברנו קבור את מתיך, בוא, חלקת גדולי האומה, מקום טוב. חס ושלום, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לא אשר, בקצה שדהו, אני רוצה בפינה, לא רוצה ליד אף אחד. היום, אדם שמגיע לשעת פטירה, אז יש צדיקים ואנשי מעשה שדואגים לעצמה, והילדים שלו איפה יקברו אותו, הר המנוחות דרום, הר המנוחות קרן דרומית מזרחית,
הוא רוצה שיבואו, מקום טוב, סנדריה או בהר המנוחות בכניסה, שיכנסו, שיבואו. אתה קובר אותו, הר המנוחות דרום, צפון. יש כאלה, קונים מה? קונים מראש קבר, שלום על ישראל. יש כאלה שזה בא להם כרעם ביום בעיר. אתמול דיבר עם אבא שלו, אתמול דיבר עם אמא שלו, פתאום קם בבוקר, מה אומרים לו? נפטר. הוא חדש, הוא עוד לא יודע שום דבר. לפחות שהוא חולה, עוד מתחילים להכין משהו, לא? אבל בשעה שפתאום זה בא כרעם ביום בעיר, קשר לחבר קדישה, מה אומרים לו? 120,000. עוד יותר הוא כועס. מה, מתחיל להשתולל, הולך לקבר חבר קדישה אחרת, בוא ניתן לך בחינה. מה נותנים לו בסוף? כוחים. נותנים לו כוחים בחינה. חלק מהכוחים האלה, יש בהם בעיה הלכתית שמה? בעיה הלכתית שזה לא נחשב נקבר באדמה, זה נחשב מונח בארון. הרבה לא יודעים. הרבה חושבים ללכת לקחת בכוחים, הנה, בחינם, ראית, אתה צועק קצת, הכל מסתדר, לא? הנה, נתנו לנו בחינם. לוקחים עם איזה מנוף את האבא, חוץ מכבודכם, או את האמא, מרימים אותו, מכניסים אותו לאיזה כוח, סוגרים אותו, אין אפילו לאיפה לבוא. ויש, עושים איזה רעש, ויש הרבה שלא יודעים, כן? אחרי זה פתאום הוא שומע, זה הכוח הזה, זה נקרא קופסה, זה מתאים לפי ההלכה, לא מתאים לפי ההלכה. לקבור איש ליד אישה, אישה ליד איש. במבחר קברנו קבור את מתיך, חס ושלום, וייתן לי את מערת המכפלה אשר לא אשר מה? בקצה, אני רוצה בקצה, לא רוצה להתערבב עם אף אחד. מיד הגיע לאפרון. מה אומר אפרון הרשע? כן? לא אדוני שמעייני, השדה נתתי לך והמערה אשר בו לך נתתיה. לעיני בני עמי נתתיה לך קבור מתיך. הנה אתה רואה, יש פה עדים. כך תקבור איפה שאתה רוצה. אברהם מטעמי נימוסין אומר לו, לא, לא אדוני שמעייני, אני אתן משהו. תיתן משהו? טוב, אין בעיה. ארץ 400 שקל כסף, בני ובנך מהו, ואת מתך קבור. מה זה בני ובנך מהו? אומר המדרש, ארץ 400 שקל כסף, לקח לו מחיר פי 80 מהמחיר הרגיל. כמה עולה קבר היום רגיל? נגיד 50,000, תכפיל את זה ב-80, כמה יוצא? 4 מיליון. אומר לו, 4 מיליון בני ובנך, בין שני אוהבים כמונו. אולי מתי נהיית אוהב אותך? עכשיו אני רואה אותך פעם ראשונה, לא? בין שני אוהבים כמונו, בני ובנך מהי? עובר לסוחר גם מזומן, אל תיתן לי צ'ק דחוי או משהו. הכל מזומן. אתה אומר לו בהתחלה, תשקול, תיתן מה שאתה רוצה. כך, בחינם. וישקול אברהם לאפרון את הכסף אשר דיבר באוזני חטא 400 שקל כסף. למה? תן לי מחיר רגיל, תן לי טיפה יותר. אתה לוקח לי פי 80, 400 שקל כסף עובר לסוחר, עוד בין שני אוהבים כמונו. ממתי נהיינו אוהבים? אומר לו אפרון, שנינו אוהבים. אני אוהב כסף. אתה מה אוהב? אוהב מצוות. שנינו אוהבים, מה זה משנה? מה? אתה, אני אוהב כסף, אתה אוהב מצוות. בין שני אוהבים כמונו. הרי איך כתוב, אוהב כסף? לא יסבע כסף. מי שיש לו מנה כמה רוצה? 200. ו-200 זה 400 ו-800. היה יהודי אחד, מלווה בריבית, כמה דיברו איתו, לא קם בתחיית אמיתי, היה לו מחלה, לא יכול, מלווה בריבית. אמרו עליו על המלווה בריבית הזה שהוא גדול מרבי עקיבא. איך יכול להיות? מלווה בריבית גדול מרבי עקיבא? איך יכול להיות? זה המלווה בריבית הזה, יום אחד הרגיש שקיצו קרב. הלך כינס את הילדים שלו, בשעה שהוא גוסס, אומר להם, לכו תקחו מזה את הריבית, אל תוותרו לו, ומזה תקחו, ומזה תקחו לו, אבא, תוותר להם על הריבית, אתה הולך עכשיו, לא חבל. טוב, הוא דופק, פתאום שומעים דפיקות בדלת. בא יהודי אחד, לא ידע שהוא גוסס, איפה אבא שלכם? מצב לא טוב עכשיו, יש לי עסקה בשבילו. זה הגוסס שומע אותו, תכניסו אותו. אומר לו, אני רוצה 50,000 דולר. 50,000 דולר לכמה זמן? ליומיים. יומיים? אין בעיה, אבל רק בריבית, אין בחינה. אמר לו, כן, כמובן, אני יודע, אתה אף פעם לא נותן בחינה. כמה אחוזים אתה רוצה? אמר לו, 2. איך שאמר לו, 2, נפטר. אמרו עליו שהיה גדול מרבי עקיבא. רבי עקיבא יצא נשמתו ב-1, הוא יצא נשמתו ב-2. כן, הוא יותר גדול. בין שני אוהבים כמונו, אני אוהב כסף, אתה מה אוהב? אתה אוהב מצוות, אז מה זה 4 מיליון? עובר לסוחר.
מה זה עובר לסוחר? הרי לפני דקה הוא אומר לו תיקח בחינם. איפה העזות פנים שלך לבוא להגיד לו 400 שקל כסף, תיתן לי פי 80 מהרגיל. היה בעל המטה אפרים, גאון גדול. תמיד שהיו גוזרים גזרות על היהודים, היו שולחים איזה רב שידבר עם השר, לא? עכשיו, למה שהשר יבטל את הגזרות? למה שיבטל? אז הוא לא מבטל את הגזרה, אבל אתה נותן לו קצת דמי לא יחרץ כלב לשונו, לא? נותן לו איזה מעטפה, והם המדברים. נתת לו את המעטפה, הכל נהיה בסדר, נכון? מצוין. איך אנחנו אומרים? ואל תצריכנו לידי מה? לידי מתנות בשר ודם. שלא ייגע יד ויד, שיהיה מעטפה חוצצת באמצע. תמיד שיהיה משהו חוצץ, לא? אל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם. הביאו לו את המעטפה, הביאו לו את המעטפה, אמרו, לך תדבר איתו. טוב. בא הגוי, ישר אומר לו, לא, זה חמור מאוד, זה כבר עבר ועדת חוק, חוקה ומשפט, אי אפשר לבטל את זה. טוב. הרב מנסה להביא לו את הכסף, אבל מרוב שהיה עדין, מרוב שהתבייש, היה מכניס את היד לכיס, לא היה מוציא את המעטפה. טוב. הגוי מחכה לתכלס, תן את המעטפה, נגמרת את הפגישה, לא? הגוי רואה שזה הרב לא מוציא, והוא רואה שהרב רוצה להוציא, ואמר, בוא אני אעזור לו. אומר השר לרב, תשמע, אני אסדר את זה, אני אמלא את הבקשה שלך. לך לסוחר פלוני, אני חייב לו הרבה הרבה כסף. לך תסתדר איתו, אני לא אומר לך מה לעשות, שלא יהיה שוחד חס ושלום. לך תסתדר עם הסוחר הזה, אני מבטל את הגזירה. הרב גם שמח, למה? גם עזר לו איך לגמור את העניין, וגם השר שמח, הכל טוב ויפה. אומרים, ככה היה אצל עפרון, 400 שקל כסף עובר לסוחר. בהתחלה אמרת לו, כך בחינם, לא? כל בסדר. פתאום אתה מה מבקש ממנו? פי 80. איפה עזות פנים שלך? הוא לא בבקש ממנו, תן לי פי 80. עובר לסוחר, תשמע, יש איזה סוחר במקום פלוני, יש לי דין ודברים איתו. לך תסתדר איתו, אני רוצה בחינם, לא רוצה ממך שום דבר. צדיקים אומרים הרבה, אומרים מעט ועושים הרבה. רשעים אומרים הרבה ואפילו מה? אפילו מעט לא עושים. השם מזכנו להידבק בדרכיהם של הצדיקים הגדולים, וכן יהי רצון ונאמר אמן.